שלום וברכה לכל הצופים. היום הייתי רוצה לדבר על איך להיזהר מלפגוע בזולת, בפרט שאדם שהוא עני, אין לו כסף, עני מרוד, הלב שלו שבור, פגוע כבר בין כה ובין כה, לפעמים הוא קץ בחייו, עובר עליו הרבה מחשבות קשות. לא סתם חכמנו זיכרונם לברכה אמרו, אני חשוב כמת. ומתפקידנו לכבד כל אחד ואחד. בזוהר הקדוש, שבעזרת השם בהמשך אני אתן, יוכל להבין כמה חשוב לכבד את העני וכמה התפילות שלו רצויות. ועד רבה, בא לפניך העני, תן לו צדקה ותבקש ממנו ברכה. אל תחשוב שהוא אדם פשוט. התפילה שלו היא מתקבלת. הוא מבקש ממך ברכה, תתייחס לתפילה, לבקשה שלו, לברכה שלו. האדם שפונה לעני ומבקש, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלו. את הצער שהוא נמצא, ואת המשבר שהוא נמצא, ואת הכאב שהוא נמצא, קורא הריקים. הזוהר הקדוש אומר דברים נפלאים על זה. ואתה לך נע ארה לי את העם הזה בפרשת בלק. רבי אבא פתח, כתוב בתהילים, תפילה לעני כי יעטוף. תלת עינון דכתיב והוא תפילה. יש שלושה מקרים שכתוב בהן תפילה. והוקמו מילה דה, אחד אבא משה, אחד אבא דוד, אחד אני להתקלל בכולו, והתחבר בו. אני ברגע אחד מגיע לאלוקים. תפילה לעני כי יעטוף. נעש שמשפוך זכרו. משה רבנו, 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה כדי שאלוקים ישמע אותו. ואני ברגע אחד. בהמשך נביא את זה. אבל אם האדם פוגע בעני, הוא יכול להפסיד את כל חייו. סיפר את הסיפור שאני אספר עכשיו, סיפר את זה רב שלום שבדרון, שהוא יהיה מוסר עסקה לכולנו להבין כמה הדבר הזה שאתה מבקש ברכה מהעני, הוא יכול לעזור לך ולתת לך ישועה ולזה לא לפגוע. אם אתה פוגע בעני, האדם מקבל עונש. הוא יכול לקבל עונש ולהפסיד את חייו ולהפסיד את כל ענייניו. הוא סיפר רב שלום שבדרון סיפור שבעיר אחת היה גביר עשיר גדול מאוד ונדלן, קראו לו רב זלמן, ושתמיד היה איתו קופסת טבק עשויה מכסף טהור משוברת, והיה מחלק לאנשים בבית הכנסת בשבת מהטבק, בחגים, בשבתות, מחלק לאנשים. כל אחד היה מקבל קמצוץ טבק. לעומתו זו, היה באותו העיר אדם שהוא עני מדוכא, שקראו לו רבי מוישה. העשיר רבי זלמן היה מקפיד על החגים, לעשות אותם כריכתם, כל העידורים, קונה דגים משובחים לשבת, קונה משקאות, מחלים, וגם היה נדבן גדול, היה נותן לעניים. מי יותר מזה אדם שהוא נדבן ועושה כל הצדקות וכל הדברים שיכול להיות. לעומת זה רבי מוישה היה עני מרוד, בקושי היה חי לפרנסתו. איך שאומרים אפילו עוף לשבת לא היה לו. אפשר לדבר לא עוף, לא דגים, לא כלום. היה עני מרוד, כריכתו. יום אחד הגיע ערב יום כיפור. אתם יודעים שבערב יום כיפור יש מצווה גדולה שאתם צריך לאכול כמה שיותר סעודה, אוכל. הגמרא אומרת, כל האוכל בתשיעי, כאילו צם תשיעי ועשירי. זאת אומרת, אם אדם אוכל ביום ט' בתשרי, זה כאילו צם ט' וי' בתשרי. אותו זלמן החמיר מאוד בהלכה הזאת. הוא אכל בתשיעי ובעשירי, כמובן שהוא צם, אבל בתשיעי הוא אכל להידור, ויחשב לו תשיעי ועשירי. וגם הוא חילק באותו יום צדקות, מצוות, מעשים טובים. לעומת זה, רב זלמן, רב מישה, היה אני מרוד. הוא הגיע הביתה, אין לו אוכל. אשתו אמרה לו, תשמע, אם אתה לא מביא לי אוכל הבית, אין לך מה לעשות, אנחנו כולנו צריכים לצום אחרי יום כיפור. ואם התחילו להריב ביניהם, לא מספיק האוכל, אין מספיק אוכל וזה, זרקה אותו מהבית. מסכן, יצא מהבית.
היה רעים וחלש. הסתובב כל ערב יום כיפור מחוץ לבית. כשהגיע יום כיפור, זנמן, ליל כיפור, הגיע לבית הכנסת, כולו בתחילו ורחימו, עם תפילות, עם טלית, יושב ומתפלל ומתנענע. את התפילה זכה, שאומרים אחר האשכנזים, אתם יודעים, זה כמו וידוי. שאומרים, ממש, לך אלי תשוקתי, ממש, באשמתי ובגדתי וגזלתי וגנבתי וגאיתי. ממש, את כל התפילה של יום כיפור ככה, לפני שאומרים את כל נדרי, מוחה את זה בהתלהבות עצומה ומזמן. מוישה ידידנו הגיע לבית הכנסת, הוא מתנשף, חייף, חלש, כל יום לא אכל. הוא יודע שלזמן יש לו בכיס שלו קופסת טבק. הוא רצה לקחת ממנו טיפה טבק ולנשום את הטבק ולהריח כדי לקבל כוחות, להתחיל את הצום. הוא לא. והוא רואה את זלמן יושב ככה מתנענע, מדמעות של איש בתפילה. הוא ניגש לזלמן, דופק לו על הכתף. זלמן, אפשר לקבל קמצוץ טבק? זלמן הסיט את הטלית, העיניים שלו כולו נפוחות בדמעות, ממש בהתלהבות עצומה. הוא אומר לו, מוישה, מוישה, אתה לא מתבייש? יום כיפור היום, אנחנו כולנו עומדים לפני בורא עולם, פחד, פחדים, ואתה מבקש ממני קמצוץ של טבק עכשיו? לך מפה, אין פה שום קמצוץ של טבק. מוישה, שנפגע מאוד, הרי זלמן לא חשב מה עבר על מוישה. נשבע מאוד, אבל הקדוש ברוך הוא, לב נשבר ונזכה, אלוקים לא תבזה. איך הזוהר הקדוש אומר, התפילה של העני, הוא יותר חשובה, מן חשיבה מכולו, הווה תפילה דעני, תפילה דעה קדים לתפילה דמשה. זלמן יכול לעמוד ולהתפלל מהבוקר ועד הערב. תפילה שלו עם כל הדמעות שלו, לא מתקרבת לתפילה אחת של מוישה. וקדים לתפילה של דוד המלך, לכל שעה סלוטין דן, ומאיתם בגין דעני, יהיו תביר ליבה, העני יש לו לב נשבר, וכתיב קרוב אדוני לנשברי לב, ומסכנה אבי תדיר קטטה. בקודש הבריחו, העני מתקוטט, אמי הקדוש ברוך הוא, בקודש הבריחו, עצית ושמע קולו. הקדוש ברוך הוא מקשיב ושומע את התפילה של העני. כך אומר הזוהר הקדוש. כיוון דצלת צלותי, פתח כל קווי ריקין. כיוון שהעני פותח את התפילה שלו, ברגע אחד נפתחים כל החלונות בריקים. וכל שעה צלותי נקסל קין לאלה, כל השעה תפילות שעות עם הדחלון, מוסלק את כל התפילות של כולם. ההוא מסכנה תביר לי בה. התפילה של העני נשבר, תכתיב תפילה לעני כי יהיה טוב, כי יתעטף עם האלה, מה זה כי יהיה טוב? אלא היא אבי נטופה לכל סלוטין דלמה, התפילה שלו עושה עיכוב לכל התפילות שבעולם. זלמן יכול לעמוד כל היום ולפקוט, אבל אם הוא פגע במוישה, אומר הזוהר הקדוש, הלך על זלמן. מוישה מתפלל להשם, הוא בוחר להשם, אומר ריבונו של עולם. אפילו קמצוץ של טבק אני לא שווה. ככה הוא פותח בזמן שפתחו את כל נדרי. אשתי זרקה אותי מהבית, אומר, אין לי אוכל בבית, אין לי ילדים, הילדים סובלים רעב. באתי לזלמן לבקש ממנו קמצות של טבק, הוא לא רצה לתת לי. הוא התפרץ בבכי לקדוש ברוך הוא. בשמיים נפתחים הריקיים, כל התפילות מסתלקות, והתפילה של מוישה נפתחת. לא סתם רבותינו זכרונם לברכה אמרו, שהאדם צריך שהוא נותן צדקה לעני, לפייס אותו בדברים, הוא מקבל 11 ברכות. האדם לא ייתן רק צדקה לעני, לפייס אותו גם. יגיד לו, לחזק אותו, יחזק את רוחו, ישיב את רוחו ונפשו. ככה כשאדם ישיב את רוחו ונפשו, הוא נותן לעני את הכוח והיכולת להצליח, לשמוח ולהצליח. זה מה שאומר. אז בא הצער הזה, ואז מה שקורה בשמיים, יצאה גזרה עצומה ונוראה. מה יוצא הגזרה, רבותיי? יוצא גזרה נוראה, שנה הבאה, זלמן יהפך להיות עני מרוד, ומוישה יהפך להיות עשיר גדול. ככה בשמיים, נפסק, פסק הלכה, בספרם שכתיבם של צדיקים החסידים, פרנסה וכלכלה טובה למוישה, וזלמן מפסיד את כל הכסף. טוב, רבותיי, זלמן
הסתיים תפילת יום כיפור, הוא הולך בית הכנסת, אוכל סעודה, סיום המצום, מחרת הבוקר יוצא לעבודה, י' א' בתשרי. הוא עושה איזה עסקה, טרח, מפסיד בעסקה הזאת. אומר, לפעמים קורה, אדם עושה עסק, מפסיד, מרוויח. עוד עסק, עוד פעם, מפסיד. מה קורה? עוד עסק מפסיד. עד שהוא לאט לאט מאבד את כל הפרנסה שלו, מפסיד את כל הכסף שלו. לעומת זה, מוישה מיודענו, יצא החוצה מוצאי יום כיפור, מגיע לבית ישרי, מסתובב ברחוב, פוגש אותו קרוב משפחה שלו, שואל אותו, למה אתה עצוב? מוישה, למה אתה עצוב? אומר לו, אני, אין לי פרנסה, אין לי כסף, מה אני יכול לעשות? אומר לו, מוישה, תשמע טוב, אתה זקוק לכסף? כמה אתה צריך? כדי לפתוח עסק. הוא אומר לו, אני צריך הלוואה דחופה של 300 רובל. אמר לו, אין בעיה. אני אתן לך 300 רובל, תיקח את הכסף הזה ותעשה איזה עסק. הוא לקח את 300 רובל, רק אתה תחזיר לי את הכסף. הוא לקח את 300 רובל, פתח איזה חנות, ועד מהרה, התפתחה, העירה לו עיניים, פנים, ופלא פלאות. אנשים באים, קונים נכסים, והוא קונה עוד עסק ועוד עסק ועוד עסק, ומתאשר בראש הגדול מאוד. זלמן יורד, ומוישה עולה, עולה בגדולה. מה שמשמע נגזר. זלמן אומר, מה קרה שהקדוש ברוך הוא העניש אותי בכזה צער? ויותר מזה הוא מנסה לחשוב, הנה מוישה, שהיה אני מרוד, נתעשר. איך זה יכול להיות שבאותה תקופה שאני מפסיד את הכסף, הוא בדיוק מתעשר? איך יכול להיות שדבר ככה זלמן חושב לעצמו, על עצמו? זלמן יודע שדבר כזה צריך ללכת לצדיק, הרב לוי יצחק מברדיצ'ו, שהיה סנגורם של עם ישראל, שהוא יכול ללמד סנגוריה את הקדוש ברוך הוא בתפילות עליו, ולבקש ממנו רחמי שמיים, לוי יצחק מברדיצ'ו, היה רואה בכל יהודי, שאפילו שהיה בעל האווירה הכי גדול, היה מוצא בו את הזכויות ואת המצוות, המעשים הטובים. הוא אף פעם לא זלזל בשום יהודי. הוא תמיד ידע שבכל יהודי יש ניצוץ קדוש, ניצוץ טהור שצריך לכבד אותו ולהעריך אותו, ובמעשים שלו, בדברים שלו, וכך הוא היה נוהג, מתנהג בהתנהגות הזאת. אז הרב לוי יצחק מברדיצ'ו נכנס אצלו זלמן, האני החדש, האני המרוד, נכנס אליו והתחיל לבכות לפניו, להגיד לו מה שעובר עליו, ואומר לו, תדע לך כבוד הרב, השכן שלי שהיה האני מרוד, מוישה, נהיה עשיר גדול. אומר לו הרב לוי יצחק מברדיצ'ו, תגיד לי, אולי היה לך איזה עסק איתו? אומר לו, לא, אני מעולם לא היה לי שום עסק איתו, הוא עשיר, אני, זאת אומרת, הוא אמר לו שהוא עצמו היה עשיר. מוישה, היה אני מרוד, מה יש לי איתו קשר? אמר לו, תחשוב, תחשוב, הושיב אותו בכיסא, אמר לו שחשוב, הוא התבונן וחושב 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 וחושב, פתאום הוא נזכר. אמר לו, כבוד הרב, אני נזכר. יום אחד היה יום כיפור, אני באמצע התפילה, בבחיות, כל העיניים שלי מלאות דמעות, מספר לו זלמן על עצמו, מספר זלמן בוכה עם טלית, באמצע מוישה הגיע פעם יחידה בחיים שהיה לו קשר איתו. הוא הגיע ודפק לו על הכתף באמצע התפילה, ואמר לו שהוא זקוק דחוף לקבצות של טבק. זה הדבר היחיד שהיה לו. אמר לו רבי יצחק, והבאת לו, אמר לו, לא הבאתי לו. תדע לך שבגלל זה מה שקרה לך, אתה ציירת אותו. והאדם שמצייר את העני, אומר הזוהר הקדוש, כל חלש מיה, שאלין אילן לאילן, קודש הבריחו ומה התעשה כמה השתדל, אמרין התייחדה בתיובתה במנין דילה. הוא, הקדוש ברוך הוא, מה עושה כל מלאכי השרת שואלים בתפילה של העני, מה הוא זקוק. ואם הוא יצטרף ממך ובחה בגללך, זה מה שהוא בקש. כולו לא ידעו מה התאבין, מה הוא צוטט במסכנה. מכל תורמתים דלתי ותן המסכנה, לכת שפיר דימוי, בתורמו, כממלכה קדישה, ולתי ותן לקודש הבריחו לכם, יקבל און ושדון כמי, ודאי סטוטה דאבין, יתופה לחוץ ותן דאמה. התפילה של העני, כולם לא יודעים מה הוא עוסק, אבל הקדוש ברוך הוא עוסק בעיקר בעולם האמת, בתפילה של העני. משה רבנו מתפלל, צריך לצום 40 יום, 40 לילה, ולא נכנס לתפילה שלו מיד. גם דוד המלך, שהוא היה מכוון ויודע את כל החנות וכל שערי שמיים,
היה איש אלוקים מקובל הכי גדול שיכול להיות שדע את כל סודות העליונים. לא יכול. עם כל הסודות וכל העליונים לא יכול לדעת לו. רק מה, אפילו שהיה בעל תפילה. רק אם האדם בוכה מלב נשבר ונדקה אותו, שומעים אותו. אמר לו, כבוד הרב, מה התקנה שלי אם ככה? מה אני אעשה? אומר לו, תשמע, אם אתה תפנה למוישה, העשיר היום, ותבקש ממנו קמצוץ של טבק, והוא יסרב, תחזור לך חזרה העושר. חשב מוישה, מתי אני יכול ללכת לבקש ממנו קמצוץ של טבק שהוא לא ייתן לי? ואז אני אוכל לקבל את העושר חזרה, חשב וחשב. חיכה, בסבלנות. עברו ימים, מוישה עמד לחתן את הבת שלו עם ביתו של הרב הראשי. בת של העשיר הכי גדול, עם הבן של הרב הראשי, שזה באמת יכל לקחת חתן טוב, הוא כמובן יכל לתת לו כסף, בית, פרנסה, נדוניה, שמחה עצומה. הביאו אותו מקשרי השידוכים, והייתה שמחה גדולה בעיירה. מוישה העשיר מתחתן, התחתן את הבת שלו עם בן של הרב הראשי. כל העיירה באו, הגיע גם זלמן, זלמן ידע שעכשיו זו ההזדמנות שלו הכי גדולה והכי טובה, למצוא בשעת החתונה, בשעה הכי טרודה, להפריע. עלו לחופה, הרב המקדש פירך ברכת פורי פרי הגפן, שציווה לנו את העריות ועשה לנו את הארצות, והציר לנו את הנשואות לנו על ידי חרפה וקדושין. הרי את מקודשת לי מטבעת זו, כדת משה וישראל שם את הטבעת, החתן, ובאותו רגע, מקל אותם ברכו אל. איפה הכתובה? שואל הרב. מיד מוישה מנסה להוציא מהכיס את הכתובה, זלמן דופק לו על הרגל. מוישה, אפשר לקבל קמצוץ טבק? אלפים בחתונה, דחיפות. אין לך עכשיו זמן לבקש רק קמצוץ טבק? לא. מוישה מחזיר את הכתובה חזרה עם כל הלחץ, מושיט היד שלו בכיס הפנימי שיש לו את הקופסה טבק מכסף, הוא מגיש לזלמן בבקשה. עליו שכולם מחכים, הוא לא נלחץ לחץ. זלמן מסכן, אני מרוד. הוא יודע מה זה אני מרוד, הוא עבר את זה. הוא הוציא טבק ונתן לו. באותו רגע זלמן התעלף. לא הבינו מה קרה, רצו מיד הצולה להחיות אותו חזרה, לטפל בו, ורצו להציל אותו. והמשיכו את החופה. כשהסתיימה החופה, מוישה הלך לברר מה קורה עם זלמן. זלמן אמר לו, הכל בסדר, אני תגמור את השבעת ימי משתה, ואני אגיד לך אחרי שבעת ימי משתה מה קרה. אמר לו, מה קרה? אומר לו, אני אגיד לך אחרי שבעת ימי משתה. כשהסתיימו השבעת ימי משתה, הגיע מוישה לזלמן, שאל אותו, תגיד לי, למה? למה התעלפת? תגיד לי, מה קרה? מה היה לך צער? אמר לו, את הדברים האלו, אני רוצה לספר את זה. אני יחד איתך, אצל הצדיק, הרב לוי יצחק מברדיצ'ו. שהגיעו לצדיק הרב לוי יצחק מברדיצ'ו. התפרץ זלמן העשיר אל השעבר, העני של היום, ובכה לרב, למה לא הצלחתי להוציא לו קמצוץ של טבק? באותו רגע, רב לוי יצחק הסביר למוישה מה שהיה, אמר לו, תדע לך, שבזמן שאתה ביקשת טבק מזלמן, והוא לא נתן לך, אתה התפרצת בבכי, והתפילות שלך, כמו שהזוהר הקדוש אומרים, התקבלו בשמיים. ובשמיים נפתחו שערי שמיים, וראית ישועות גדולות מאוד, וראית ניסים לפתוח והתעשרת באושר גדול מאוד, אבל נגזר באותה שעה גם גזרה על זלמן שיהיה אני מרוד בגלל שהוא צייר אותך ולא הביא לך טבק. וזלמן ביקש ממך טבק, ואתה עמדת בניסיון ונתת לו טבק אפילו בשעה שהיית לחוצה, ולכן נגזר עליך שתמשיך באושר, וזלמן נגזר עליו שיהיה אני. אבל אני מציע משהו אחד, תדע לך, שאם אתה רוצה לזכות בחיי העולם הבא ולהראות איך לרחם על יהודי, תיקח את כל הנכסים שלך. חצי מהנכסים תחלק, תן לזלמן, שהוא יחזור חזרה להיות עשיר ותסלח לו ותמחה לו, ואז שניכם תהיו עשירים גדולים. משה באותו רגע חילק את כל הכסף לזלמן חצי חצי, ושניהם המשיכו באושר בגדול מאוד מאוד. מזה האדם צריך להבין כמה נקודות. נקודה אחת, מעלת סגולת תפילת העני. כמה שהתפילה של העני פועלת בשמיים. אבל גם אדם צריך לדעת משהו אחד. שלא לפגוע בעני.
שלא לצער אדם מסכן, שלדעת איך לשמח אני ואביון, ולדעת שהבקשות והברכות מהעניים הן הברכות הכי גדולות. הגמרא אומרת שפעם אחת היה רב רחמו יושב בבית המדרש, והגיע ערב יום כיפורים, ואשתו מחכה לו בבית, והוא ראה שהוא לא מגיע. היא הורידה דמעה אחת קטנה. הדמעה הזאת נפלה באותה השעה. רב רחמו ירד את המדרגות ונפל את המדרגות ומת. הוא צייר אותה. מסכנה, האישה מחכה בבית. הוא נפטר מזה. האדם צריך לדעת, הדמעות של האדם שהוא שבור ונשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. וכאן אני גם פונה לעניים ששומעים אותנו גם. איזה מתנה יש לכם? יש לכם את המתנה שהתפילות שלכם מתקבלות. זו מתנה, מתנה, מתנה שאנחנו לא מבינים אותה, אבל זו מתנה, זו מתנה שהיא קשה. אבל האדם צריך להבין אותה. שאם אלוקים נותן לו את המתנה הזאת, הוא צריך לנצל את זה. לבקש את התפילות שלו לדברים רוחניים, להצלחות בעבודת השם. כי אנחנו לא יודעים מה נגזר על האדם, למה נגזר על האדם להיות עני. לפעמים נגזר על האדם להיות עני, כי הוא ביקש. הוא לא היה מסוגל. לפני שהוא בא לעולם הזה, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שהוא רוצה לרדת בעולם הזה, אני. כי הוא לא יכול לעמוד בניסיון העושר. כשהיה לו השירות, הוא נסע לכל מקום בעולם, ועשה כל מיני חטאים. הוא לא יכול לעמוד בניסיון של העושר. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שלא ייתן לו כסף כדי שהוא לא יצטרך לצאת ולהסתובב בכל מיני מקומות שלא צריכים רצויים, ולקנות כל מיני דברים, ולבלבס כל מיני הוצאות ובזבוזים, ותאוות של עבירות. אז הוא ביקש את זה, מהשמיים. ככה אדם לפעמים מבקש. לפעמים אדם נולד לעולם, תינוק, החפץ חיים אומר, בלי יד. הוא בוכה כל החיים שלו, למה נולד בלי יד? אבל יכול שהוא ביקש את זה, כי גלגולים קודמים הוא חטא בגזל, אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שהוא לא רוצה שיהיה לו יד. אבל מה הוא כן צריך לקחת את הנקודות החיוביות שבזה? יעמוד משה רבנו, 40 יום ו-40 לילה יצום והתפלל. יעמוד דוד המלך עם ספר תהילים, ויבכה להשם, התפילות שלו לא יתקבלו. אבל אותו אני מסכן, שהוא מבוכה ולב נשבר ונתקלה, אלוקים לו את זה, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. ברגע שאדם זועק בזעקות גדולות, בבחיות נוראות ואמיתיות, עם תפילה, עם תחנונים לבורא עולם, הכל נפתח. שערי שמיים נפתחים, קדושה, טהרה, תפילות, הכל נפתח. שערי דמעה לא ננעלו. כל התפילות של כל עם ישראל עולים ביחד עם התפילה שלו. עם הבקשה שלו, עם התחנונים שלו, עם הזעקה האמיתית שלו. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שניתן צדקות לעניים ונשמח אותם ונבקש מהם ברכות ונראה ניסים ונפלאות, ישועות ונחמות, ולא נבוש ולא נתקלם לעולם ואין. ולא סתם התורה אומרת, יש אנשים שאומרים לי, אין עניים היום, אין עניים היום, אין עניים. התורה אומרת אפס כי לא יהיה בך אביון. התורה אומרת חייב שיהיה בכל יהודי אביון. ואביון, מה זה אביון? זה אחד שאין לו אפילו לחם בבית. אין בעולם, בדור בעולם שאין כזה דבר אנשים שאין להם לחם, רבותיי. יש אנשים שאין להם לחם גם. שאומרים לא, לחם לא חסר, יש ביטוח לאומי, זה לא נכון. גם לחם חסר. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו לכולנו ברכה ושפע והצלחה, ולא יחסר לנו כל טוב. לעד ולבי עולמים, אמן ואמן. שלום וברכה לכל הצופים היקרים, לילה. יום טוב. Thank you.